חושבים שמה שהוא חושב זה מספיק, זה בסדר, זה נראה לו. לא, צריך לברר את הדברים על פי תורה. יש אנשים עושים עסקים, מרוויחים הרבה כסף, אבל בתוך העסקים שלהם יש גזל, יש הונאה, יש ריבית, יש הרבה בעיות חמורות שהכסף הזה לא בא על פי התורה. כסף לא קשר, כסף חרמי, כמו שאומרים פה. זה בעיה. נכון, אפשר לעשות כסף מעבירות, אפשר. יום אחד זה גם ילך. אבל צריך לדעת, בינתיים העבירות האלה מצטברות, ויש אדם שגם מכסף כזה עושה מצוות, ונותן וקונה ובונה ומשקיע, אבל זה כסף שאין בו ברכה. זה כסף שבא בעבירה. אז הוא חושב שזה מחפר על זה, זה לא מחפר. אתם יודעים, יש מעשה שחפץ חיים אמר פעם, הסבר, יש אנשים שחושבים שאם הם עושים עבירות, הם מחפרים את זה בכסף, על ידי שנותנים כסף, זה מתכפר. הוא מסביר, פעם היו שתי אחיות שהתחתנו, אחת התחתנה עם עשיר, ואחת התחתנה עם עני. והעשיר בנה לאשתו ארמון, כל הידיות מזהב, אמבטיה מזהב, הכל מזהב, הכל זהב. פרדסים, גינות, משהו. השנייה התחתנה עם עני. עני. חיה בקושי אוכל, צריף, קור. שנים הם לא התראו. יום אחד, הענייה החליטה ללכת לאחותה העשירה. והיא נסעה אליה, הגיעה, והיא רואה רק מהכניסה, מאיפה שנכנסים, עד שמגיעים בכלל לדלת, צריך לנסוע עם אוטו. היא מגיעה, היא רואה דלת, שבמחיר של הדלת היא הייתה קונה דירה. פותחים לה את הדלת, משרתים, היא נכנסת בפנים, רק הלובי זה רחוב. ואחותה מגיעה עם לבוש מלכות, מכניסה אותה לאיזה חדר צדדי, חדר צדדי ככה, 100 מטר על 100 מטר, חדר צדדי. יושבים על ספה, איך שיושבים, שוקעים. אבל היא רואה את אחותה חיוורת, חיוורת, אין לה אור בפנים. כמה שהיא זוהרת עם הבגדים, היא רואה אותה כאילו חס ושלום יש לה מחלה. אז היא שואלת אותה, אחותי, מה קרה? רע לך? חסר לך משהו? אני רואה פה משהו שלא ראיתי בחיים שלי. מה? למה את כך? היא אומרת, מה כל זה שווה לי? מה כל זה שווה לי? יש לי זה ויש לי זה ויש לי מכוניות ויש לי מטוסים, יש לי הכל, הכל יש לי. אבל בעל אין לי. כל מה שאני אומרת לו, אומר, אין בעיה, אני אקנה לך, קחי. עוד, אקנה לך, קחי. מה, קחי, אני אקנה לך. אבל אני רוצה את בעלי, ואין לי את בעלי. בעלי כל הזמן עסוק, תרוד, הולך, ביזנס מפה לשם, משם לפה, אין לי את בעלי. אבל היא אומרת לה, לעומת זאת, אני רואה אותך, ואני מבינה שאין לך כלום, ושמעתי שמצבך, מצב של חרפה, אבל אני רואה אותך עם פנים מהירות ושמחה ומאושרת, איך זה? היא אומרת לה, אני אגיד לך את האמת, מצבי הפוך ממצבך, אין לי כלום, אין לי כלום, אבל יש לי את בעלי, בעלי איתי, כל הזמן אנחנו רועדים ביחד, קר לנו ביחד, הכל ביחד, כל הזמן אני עם בעלי. אומר החפץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, יש אנשים, כן, שבאים בית כנסת, לוקחים ספר תורה, מלבישים אותו זהב, רימונים זהב, אצבע מזהב, הכל מזהב. אבל התורה חוגרת צק ואומרת, כן, אני לא צריכה את הזהב, אני צריכה אותך. אותך אני צריכה. לא את הזהב שלך. ספר תורה
של הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו להיות ערום, אבל שיש סביבו אנשים שמקיימים אותו, ולא כאלה שרק שופכים עליו זהב וסוגרים אותו עם זהב, ורק אל תגיד לנו מה לעשות.